את הפשטן, זה לא יומן, זרה פשטן, עשה מזה חבלים, לתפוס צבי, למה את הבשר הוא נתן לעניים, להוסיף קדושה על הקדושה, איבד את הקלף בעצמו, כתב את ספרי התורה, אתם יודעים מה פירוש הדבר לכתוב ספר תורה, זה בערך שנה. סופר כותב היום ספר תורה. טוב, אולי לא כתב את כל התורה, רק כתב חלקים חלקים, וכך לימד כל פעם חלק חדש. למה הוא רצה את ההתחלה? הגאון מבינו אומר, אם יבנו בית הכנסת, הכל יהיה לשם קדושת בית הכנסת, גם חציבת האבן מההר, הפטיש יהיה גם נעשה, אז שם לא יהיה מחשבות פסולות בבית הכנסת כזה. אם היסוד הוא קדוש, ולכן דישא בן אבויה, בגלל שאבא שלו עשה את זה בשביל הכבוד, לכן זה פסל את כל העסק הזה. עכשיו, אני רוצה רק להסביר פה למה המן התפעל. כתוב במדרש ככה, אתם יודעים שהמן נתלה ביום הראשון של... המן נתלה ביום הראשון של פסח, חול המועד. של חול המועד פסח. בתזיין ביום העומר. בגלל מצוות העומר זה קרה. מה קרה? וחזל אומרים שהמן הבין את זה. איך הוא הבין את זה? כתוב ככה, כשהוא בא להרכיב את מרדכי על הסוס, הוא בא לבית המדרש של מרדכי, ומרדכי חשב שזה הסוף שלו, עמד להתפלל. בינתיים המן חיכה. כשמרדכי מתפלל, הלך להסתובב בין הספסלים וראה את התלמידים של מרדכי יושבים שם, שאל אותם מה אתם עושים, אמרו אנחנו לומדים תורה, שאל אותם מה אתם לומדים, אמרו לו ביום זה היה כשבת המקדש היה קיים היינו מקריבים קורבן העומר, שאל אותם ממה היה קורבן העומר, מזהב או לפחות מכסף, אמרו לו לא זהב ולא כסף רק מסעורים, אז הוא אומר אולי האונייה שלמה הביאו או רכבת מלאה, אמרו לו, בסך הכל אסיר את העיפה. ככה ניצחתם אותי. בגלל שזה לא שווה כלום, הוא הבין את המשמעות של הדבר. מה כאן הנקודה? המן הרשע שכנע את עצמו ואת אחשוורוש שהוא יוכל נגד עם ישראל. למה? הוא אמר, ישנו עם אחד. חז"ל אומרים, הרי במגילה אין נקודות, אז לא ישנו עם אחד, אלא ישנו עם אחד, ישנו מהמצוות. הוא ראה שהיהודים בגולה לא היו כל כך צדיקים כמו שהיו צריכים להיות במדרגה אמיתית באו לסעודה של אחשוורוש. היה להם, עבדו את העבודה הזרה בזמן נבוכדנצר, את השתחוו לצלם, אילצו אותם. אז הוא היה משוכנע שהיהודים כבר לא במדרגה אמיתית שהקדוש ברוך הוא יגן עליהם. כך הוא האמין בזה. אבל כשהוא ראה את העומר, אז הוא תפס, מה העומר? זה לא שווה, לא כמותי, לא איכותי. אז מה זה התפקיד של העומר? התפקיד של העומר היה בגלל שזה יסוד, ההתחלה של הקציר הראשון, אז הוא התחיל להבין שזה חשיבות של יסוד. ולעם ישראל הרי יש יסודות של אבות הקדושים מכל הדורות. אז הוא הבין שאפילו יש רגע של חולשה, עכשיו יש רגע של חולשה, התגברו על זה. למה? גם גדעון כתוב ככה. כתוב אצל גדעון, הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך להגיד לגדעון ללך ליד להושיע את ישראל. היה צריך לעשות נס גדול, להילחם עם 300 אנשים לפידים ושופרות בלי צבא, בלי כלום, להילחם נגד צבא סדיר. אז הוא היה משוכנע שנס כזה, כשהוא יעשה את זה, זה קשה להאמין שזה יקרה. למה? בבית שלו היה עץ אשרה, אליל, בבית של אבא שלו, היה לו עץ אשרה בבית, ואבא שלו פיתם פער לבעל, לעבודה זרה של הבעל. היה מזבח של הבעל אצלו בבית. אצלו בבית היה עבודה זרה. אז הוא לא האמין שבזכות... למי היה בבית? אצל גדעון, אצל אבא של גדעון, היה עבודה זרה בבית. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? לך למחנה מדיין ותקבל תשובה על ההיסוסים שלך, על הספקות שלך. הוא ירד למחנה מדיין, והוא פתאום רואה חייל קם באמצע השינה, התעורר בבעלה, והוא מאיר את החיילים האחרים, אומר להם, אני חלמתי חלום, אני מתאר לעצמי שהחיילים האחרים אומרים לו, תשתוק, תמשיך לשאול, אל תבלבל את המוח.
אמר, לא, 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 זה חלום חשוב שאתם צריכים לשמוע אותו. נו, נו, תגיד כבר, אנחנו רוצים להמשיך לשאול. אמר, הנה אצלי לחם סוהרים מתגלגל לתוך המחנה, פוגע במרכז של האוהל, והאוהל נפח. וואי, וואי, זה חרב גדעון ינצח אותנו. האוהל נפל. האוהל נפל, והלחם הפיל אותו. מה זה הלחם? זה הקורבן העומר. מה זה צליל לחם סוהרים? בעברית, פעם אחת בתנ״ך יש כיכר לחם בשם צליל. אומרים חזרן מה זה צליל מלשון צלול. אין, רגע, מים בלי כלום. שקוף. צלל אדום מן הצדיקים, אין צדיקים בדור, כי הרי גם בבית שלו. מים בלי כלום? צלול, שקוף, אין כלום בפנים. שכלי שקוף? שקוף. שצלל הדור מן הצדיקים, אין צדיקים בדור. וממילא, לכאורה, מה כן מציל אותם קורבן העומר? זכות שבא ללמד אותם על יסוד, בעם ישראל הרי יש לו יסודות ריתנים, אז בזכות אותם יסודות שיש לנו את האבות הקדושים, כמו שהזכרתי היום, שדיברנו למה אנחנו שמים עצים בשבועות, הרי הפירות האלה הנידונים, אז אנחנו מזכירים את הקדוש ברוך הוא, את העצים, את האבות שלנו. גם פה אנחנו אמנם בדורו של גדעון היה חולשה גדולה, אבל כיוון שיש לנו את האבות הקדושים מסודות של עם ישראל, אנחנו נתגבר על החולשה. ממילא, אפילו שכרגע יש חולשה, אנחנו בזכות היסודות שלנו נתגבר על זה, ולכן מגיע לנו הנס. זה מה שגדעון קיבל תשובה. אז זה מה שכאן, גם המן וגם גדעון קיבלו את אותה תשובה מקורבן העומר. שהיסודות של עם ישראל הם קדושים חשובים, ממילא התגברו על החולשות. עכשיו, זה מה שאומר, זה שכנע את גדעון של התייאש. איפה אתה אחז באיזה מספר? אצלי זה 10. יש לי סימן בדיוק, אלא. איפה? לא, יותר מ-10, לא, לא, לא. זה כבר למדנו. למדנו. למדנו 16. 16, בסדר. 16, בסדר. ספרים אלה היה מתחיל ללמד את הילדים מהתורה. זה בדיוק. באמצע 16. ראשון ונבוא גם אמרנו משהו, זה כבר זה. השווקים שם, זה נדבר. כן, עכשיו. באים שנה. יש כאן הכרת הטוב. כן. זה גם הבחיר, גמרנו, כן. למה לא אומר? אז אנחנו, למה אנחנו חייבים לעבוד את השם? זה גם כן נושא חשוב מאוד, למה חייבים לעבוד את השם? יש שלוש דרכים להבין למה חובה עליהם להבין. אחד זה חשבון מסחרי, פשוט מסחרי. אם עובדים את השם, מקבלים שכר, אם בעולם הזה, אם בעולם הבא. אם לא עובדים את השם, מקבלים עונש חלילה, אם בעולם הזה או בגיהנום. אז זה מסחרי מאוד, אדם מסחרי. מישהו פעם אמר שני חסידים דיברו ביניהם, אמר, להיות צדיק זה תאווה ככל התאוות, כי משתלם מאוד להיות צדיק. אמר, נכון, אבל תאווה כזאת מגיע רק מי ששבר את התאוות האחרות קודם. לא מגיע, ממילא מגיע לו גם כשכר, כדי להגיע לתאווה כזאת, להבין שזה עיקר החיים, לעשות רצון השם. אמנם זה עם חשבון מסחרי, כדאי לי להיות צדיק, למה? כי זה משתלם. להגיע למכרה כזאת צריך לעבוד קודם, אז זה גם כן פה בבעל מדרגה מסוימת. הרמב״ם הולך במדרגה מאוד קיצונית, עושה את האמת מפני שאמת, אבל אומר הרמב״ם לא כולם מגיעים למדרגה הזאת. בא חובת הלבבות, וחובת הלבבות אומר דבר פשוט, הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, ברא אותך. לכן אנחנו מזכירים את הלחם, כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הפרנסה, את הלחם, הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. כמו שבתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, וגם ככה התחיל הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, תכיר לי תודה על זה שהוצאתי אותך ממצרים, תקבל עליך עול מצוות בגלל שאני הוצאתי אותך ממצרים. גם פה אנחנו מרעננים לעצמנו כל שנה ושנה, הרי הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האוכל, זה הקציר הראשון, זה האוכל שלנו, אז הכרת הטוב.
זה כאן מה שאנחנו אמרנו, בגלל הכרת הטוב, לקבל על עצמנו עול מלכות שמיים, הכרת הטוב. זה גם עוזר לנו להבין את הסיפור בגמרא. רבא כל כך התעמק בסוגיה, עד שהאצבע שלו נכנסה תחת הנעליים והוא לא שם לב, ומרוב שהתאמץ הוא לחץ על האצבע והאצבע נפצעה והיה שלולית של דם מסביב. עבר שם אפיקורס אחד וצעק לו, רבא רבא, אמא פזיזה, אתה מבולבל, אל תחשוב שאתה במדרגה רוחנית כל כך גבוהה שלא שמת לב אפילו מה שקורה לך. הפוך, זה חוסר אחריות. אמרתם, נעשה ונשמע. איך אדם אומר נעשה לפני שהוא יודע על מה הוא מקבל אחריות? אדם רואה מודעה בעיתון שחפשים מנהל רפואי למוסד. אז הוא רץ לקבל את התפקיד. בדרך הוא שואל אנשים, אולי אתם יודעים מה זה מנהל רפואי? צוחקים עליו כולם, אתה הולך לקבל את התפקיד, אתה לא יודע אפילו מה זה. זה שטויות. ככה הוא שואל הצדוקי את רבא. רבא אמר לו, לא, אנחנו הולכים בתמימות. הקדוש ברוך אנחנו יודעים שהקדוש ברוך רק לטובתנו. היינו צריכים קודם להפנים שזה לטובתנו הכל, ואז אנחנו לא מתחשבים במה שהקדוש ברוך הוא, ואנחנו בטוחים שמה שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו זה יהיה לטובה. אז לכן היה צריך לקבל את להזכיר את העומר. יש עוד דבר. אבל לא כל כך היו תמימים, הם ראו את מה שקרה במצרים. ראו הכל. עשרת המכות, בקריאת ים סוף, פתאום להתווכח עם אותו כוח שעשה הכל, זה היגיון שלו להתווכח, לקבל הכל. הם ראו משהו. נכון, זה מה שאנחנו אומרים, כשאנחנו רואים את חסדי השם, לכן כתוב, אנוכי השם לוקח השוצאתי חמד. סתם אמרו נעשה ונשמע, זה היה כאילו, כמו שרף אמר, מסחרי כזה, להתווכח עם אותו כוח ששבר כל המצרים ועשה קריאת ים סוף. נכון, נכון, לכן הקדוש ברוך הוא גם מזכיר את זה בהתחלה. אבל הגוי, חז"ל הרי אומרים באמת שכשהקדוש ברוך הוא בא לתת תורה, מיד הם שאלו, מה כתוב בו? הקדוש ברוך הוא באמת אמר לכל אחד מה שקשה לו, שידע שצריך גם לקבל את הדברים הקשים. הם לא רצו לקבל את הדברים הקשים. רמב"ן כותב בספר שלו, זה שלא יאמינו במשה, לא יאמינו במשה שהוא היה אמיתי, עד הר סיני, כן. עד מתן תורה. עד שימינו לעולם, שישאר לעולם. עד הקריאת ים סוף, כל הניסים וכל הנפלאות, חשבו שהוא היה כמו אנשים ממצרים, בגלל המטה שהוא תמיד היה עם המטה, הוא ציווה אותו עם המטה תמיד. והוא כותב שזה לא ימינו עד שראו שהוא אמיתי, שהוא דיבר ישר עם הקריאת ים סוף. אמת. אז מה אתה רוצה לומר בזה? לא, שהוא אמר שראו הכל, וראו את זה, וראו את זה, וראו את זה, ואמרו, נעשה ונשמע. זה לא פשוט. לא היה 100%. אני אתן לספר לך תקף את דבר, אז תבין את זה. שאלו את איינשטיין, איינשטיין היה תינוק שנשבע. שאלו את איינשטיין, את מי היית רוצה, אם היה לך הזדמנות לפגוש מישהו מההיסטוריה, את מי היית רוצה לפגוש? משה רבינו. אמרת משה רבינו. למה? אני רוצה לשאול אותו אם היה מאמין שהתורה שלו תשמר כל כך הרבה שנים. התורה שלו מה? תשמר כל כך הרבה שנים, אם היהודים ישמרו את זה כל כך הרבה שנים. הם חשבו שהוא ירצה לפגוש את ארכימדס או את ניוטון, ואמר להם, לא, את משה רבינו, זה מעניין אותי לדעת איך זה נשאר התורה עד היום. כיוון שהיה תינוק שנשבע, אז הוא שם לב לדברים האלה שזה כאן קורה משהו מיוחד, הוא היה חכם. זה רוצה לדעת. נשאל את משה רבינו אם הוא האמין שהתורה שלו תישאר עד היום. מה הסיפור שלו רב מתחלה? למה הוא היה תינוק? הוא גדל במשפחה לא דתית. אבא שלו ואמא שלו היו כבר רחוקים. הוא בעצמו הגיע להכרה שיש אלוקים. הוא ראה את הבריאה. הוא הגיע רק לשלב הראשון של האמונה, של הבריאה. הוא הסתכל בבריאה וראה שיש אלוקים. הוא אומר, מוכרח להיות שיש כאן אלוקים. כי הסדר, מצד הסדר שבעולם. זה מה שהכוזרי דיבר, למה הקדוש ברוך הוא התחיל עם יציאת מצרים ולא עם בראשית, אבל למעשה התורה כן התחילה עם בראשית. התורה התחילה עם בראשית, אבל אחר כך במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא כבר התחיל עם ההיסטוריה, כי ההיסטוריה יותר בולט, יותר חי איתנו. בראשית אנחנו רואים שאנשים היו כאלה ש... האמינו בקדמות העולם, רחמנא ליצלן.
לא שמו לב לתכנון. טוב, עכשיו יש פה עוד שאלה. שאלה חשובה מאוד. מדוע אנחנו צריכים להזכיר כאן את העומר? אם אין קמח, אין תורה. אני מביא פה כמה ראיות מעניינות. אברהם אבינו, מה הוא עושה? הוא התקין את המטבע, אברהם אבינו עובד בגשמיות גם כן. יעקב אבינו. מה? מטבע יעקב אבינו. יעקב אבינו גם, אבל אברהם אבינו את המטבע הראשון עשה אברהם אבינו. אברהם אבינו? כן. גימור עובד יעקב אבינו, לא? יעקב אבינו עשה את המטבע כסיתה, את השנייה. 400 שקל כסף עובר לסוחר, זה עשה אברהם אבינו. עובר לסוחר, הוא שם את החותמת. זה מטבע, זה היה כזה חתיכה, זה לא... לא, עובר לסוחר בגלל החתימה, זה התוספת. עובר לסוחר. למה 400 שקל כסף עובר לסוחר? כי אברהם אבינו עשה איזה מטבע. אז אנחנו אומרים ככה, שהיה... במטבע של אברהם אבינו, היה... במצד אחד היה זקן וזקנה, צד שני היה בחור ובתולה. אברהם אבינו כאילו רצה לומר לנו, אני ככה מפרש את זה, שהכסף יש לו שני תפקידים. כשאדם צעיר, הוא אוסף את הכסף. צריך קודם לרכוש. לכן אדם נולד עם מגרופים קפוצים. אבל כשהוא מגיע לגיל מבוגר, הוא צריך לחלק את כל הכסף למשפחה ולעולם. עד שהוא, כשהוא נפטר, אז הוא פותח את הידיים ואומר, לא לקחתי כלום מן העולם. ולא שצריך להיות טיפש ולהגיד, אוי, חשבתי שאני אוסף כסף וזה בשבילי, וזה בסוף לא עוד נשאר לי כלום מזה. מה אני לוקח איתי בקבר כלום? אלא באמת צריך להבין שזה התפקיד של האדם. בחור ובחורה בהתחלה לקחת, ושזה אדם נולד עם מגרופים קפוצים, לקחת כל העולם, חושב שכל העולם זה בשבילו. בשביל מה הוא צריך לסוף את זה? כדי שלדעת איך לחלק את זה הלאה, לתת את זה הלאה. והצד השני של החיים זה לתת את זה הלאה. אז אני אומר ככה, זאת אומרת, שאנחנו צריכים לדאוג גם לגשמיות, וזה אחד הטעויות שלנו. הציבור החרדי דאג רק לרוחניות, לא דאגנו למקומות עבודה. למה הציונים הצליחו נגדנו? הם דאגו למקומות עבודה, הם דאגו לגשמיות. כבר שאלו את הרב אברמסקי שאלה מעניינת, למה קילו רבי חסידי שוקל יותר מ-10 קילו רב? שמעתם את הקושייה ההונגרית? לא, לא שמעתי. למה קילו רבי חסידי שוקל יותר מ-10 קילו רב? כלומר, הרבי נותן קוגל, הרב נותן רק דרשה. לא מספיק. רבי חסידי דואג גם לגשמיות של החסידים שלו. הרב מדבר רק על רוחניות. כשאתה מדבר רק על רוחניות, ההשפעה שלך היא הרבה יותר מצומצמת. אם אתה לא דואג לגשמיות של בן אדם, חב"ד, אחד מהדברים שהם עושים מבצעים, מה הם עושים? בחנוכה הם באים עם לביבות, בפורים הם באים עם שלח מנות, בפסח הם באים עם מצה, הם מביאים תמיד משהו גשמי גם כן. אם אתה בא עם משהו גשמי, יש לזה הרבה יותר השפעה. שאין מסעדות, בחינם. זה הרבה יותר השפעה יש לזה. זה מה שהוא אמר. הרבי חסידי נותן קוגל, הרב נותן רק דרשה, זה פחות משפיע. לכן כאילו התורה אומרת לנו, אתה בא לתורה, ולכן גם בשבועות כתוב, הכל מודים בעצרת שבאין אינה מלחם. בחג השבועות צריכים גם לאכול ולשתות. למה? לדעת שהתורה נותנת גם את עושר גשמי, לא רק עושר רוחני. כי עושר רוחני לבד, אדם לא מבין את החשיבות שלו. אבל אם אתה מראה כמה זה טוב גם לעולם הגשמי של האדם, אתן לכם דוגמה, החתן שלי היה עובד, זאת אומרת, היה נותן שיעורים במפעל הייטק. בצהריים, בהפסקת צהריים של האוכל, היה בא לתת להם שיעורים, וחיזק אותם ביהדות. המנהלת היא חילונית. היא ראתה כמה זה מחזק את העבודה שם, היא שילמה את כסף בשביל לעשות, כשהגיעו, גמרו מסכת, עשו סיום, אז היא השתתפה בכסף. היא הבינה שגם זה טוב לגשמיות שלה. כשאדם מבין שזה טוב לגשמיות שלו, אז הוא מבין שזה טוב. אם אתה מדבר על אדם רק רוחניות, לא כך, זה צריך להיות במדרגה כבר. לא כל אחד מבין את זה. אם אתה מראה לו שזה גם בגשמיות טוב, זה מה שאני חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד, שאנחנו מתכוננים למתן תורה, צריכים גם לדעת שאם אין קמח אין תורה.
אמנם האמת היא מנטור אין קמח, אבל זה כבר המדרגה גבוהה. המדרגה הפשוטה קודם כל צריך לדעת אם אין קמח אין תורה, אתה צריך להביא קמח. אצל יעקב אבינו גם כן, כתוב ככה, שהוא תיקן שווקים, מרחצות ומטבע. אז רואים מכאן שאם אתה דואג, עובדה היא ש... הנה, אני אבאת כאן שני דוגמאות. הדוגמה אחת, אורלי פינסקי היה ראש העיר חמש שנים, הוא היה חרדי. למה בחרו בו החילונים? כי הוא עשה את יד שרה. עשה? יד שרה. מכשירים לרפואה, כל מיני דברים של רפואות. מכשירים רפואיים, הוא עשה גמ"ח של מכשירים רפואיים. אז החילונים גם כן בחרו בו. כי הוא דאג לגשמיות. אותו דבר הרבי מקלויזנבורג בנתניה בנה את הלניאד, את הבית חולים. אז שם על הנציגות החרדית יש הרבה יותר כוח מאשר במקומות אחרים. למה הם הביאו גשמיות גם כן? זה השתי דוגמאות שאני כאן מביא במציאות. כשהיה נציג דתי, רק דתי, בלי רקורד גשמי, הוא לא נבחר, הוא הפסיד את הבחירות האחרונות. רואים מכאן את היסוד הזה, שאם אתה מביא גשמיות, אז אתה, יש לך יותר סיכוי שיקבל דבריך. זה מה שאני למדתי, זה פירוש שלי. עכשיו נראה הלאה. יש עוד כאן, בעמוד 17, עוד נראה, מתחילים לספור, קורבן העומר, זה שעורים. להדגיש, קורבן שעורים זה מאכל בהמה, בדרך כלל. אמנם גם אנחנו אוכלים שעורים, בגריסי פנינה זה שעורים, בירה זה שעורים, אבל הלחם העיקרי, שזה היומיומי שלנו, זה מחיטה. אז זה נקרא מאכל אדם. אצל קורבן סוטה, חצר אומרים כך, היא עשתה מעשה בהמה, אז לכן הקורבן של השעורים של בהמה. אדם, כתוב באיוב, כתוב ככה, ועיל פרא אדם ייוולד. אדם נולד עם כוחות פראיים. מזה צריך לחנך, האדם צריך לחנך את עצמו, לבנות את עצמו, להוליד את האדם מתוך החמור שבו. הוא נולד כמו חמור, כוונה כוחות, הכוחות הטבעיים של ילד, זה בלי חינוך, האדם הזה, אנחנו רואים מה שקורה בחינוך החילוני, זה נורא. יש, בכל בית ספר היום יש מצלמות וכל מיני דברים נוראים, שבאים עם, יש גם כן גלאי מתכת שלא יבוא עם סכינים ולא יבוא עם כל מיני דברים. אם אדם לא מחנך את עצמו על ידי תורה, אוי ואבוי. רואים את ההבדל בין החינוך התורני לחינוך החילוני. חינוך חילוני, המורים מקבלים מכות. חתכו את... ממש קורה דברים נוראים. חתכו אצבע למורה, ממש ונדליזם לשמה יש שם. כי אדם באופן טבעי הוא פרא אדם, בלי תורה, זה מה שמלמד אותנו. שהקורבן אומר, מלמד אותנו, קיבלנו כל מיני כוחות, צריך עכשיו לבנות אותם. איך בונים אותם? על ידי התורה. ואז, לכן בשבועות אנחנו אוכלים את שתי הלחם מחיטה. הקורבן של שבועות זה שתי הלחם, זה כבר מאכל אדם. זה מה שאנחנו מסבירים לעצמנו. מתחילים מקורבן העומר, שזה שעורים, כדי להגיע אל החיטה, אל האדם. כן, עוד דיברנו. שקורבן העומר זה הקציר הראשון של ארץ ישראל. מה זה נוגע לחוץ לארץ? אלא מה אנחנו רואים פה? שהיהדות היא תלויה בארץ ישראל. למה יש היום, איפה יש יהדות היום? בישראל. או מי ששולח את הילדים ללמוד בישראל. לכן צריך לזכור כל מיני קורבן העומר, שזה הלחם הראשון. של השנה בארץ ישראל. הקציר הראשון של ארץ ישראל
להזכיר לנו את חשיבות ארץ ישראל לתורה. וזהו, אנחנו רואים את זה היום בעליל. אמריקה יש תורה. למה? אתם תסתובבו פה, תשמעו כל כך הרבה מקומות אנגלית. הם שולחים פה את הילדים ללמוד תורה. הבנים לומדים בישיבות, הבנות בסמינרים, וזה מה שנותן לנו את הכוח ליהודי אמריקה להישאר בתורה, וגם יש להם הצמיחה. בלי ארץ ישראל, אמנם יש להם ישיבות, לייקווד זה מרכז גדול של תורה, אבל אני זוכר את לפני 45 שנה אני התחלתי ללמד את האמריקאים. באו לכאן אמריקאים ממש בוסר, ובארץ הפכו אותם לבני תורה. חזרו לאמריקה אחר כך, הבנים שלהם כבר הולכים בכולל, אבל הכל התחיל פה בארץ. עיקר ההצלחה של היהודים באמריקה זה בגלל שהם שולחים את הילדים פה. מי שלא שולח את הילדים פה, אז לא נשאר, לא נשאר. גם מרביצי התורה למיניהם, אפילו ברוסיה היום, מי מלמד תורה? אנשים, רבנים רוסים שלמדו בארץ כמה שנים, הם חוזרים לרוסיה. בקולומביה, מי מלמד תורה? שהיו פה. כל אלה שמלמדים תורה היום בחוץ לארץ זה אלה שלמדו כבר בארץ. אז זה מה שמלמד אותי. הקורבן העומר מלמד אותנו את הכוח של ארץ ישראל, שכל העולם היהודי אסור לו לאכול חדש לפי הקציר של ארץ ישראל. לומר לנו שארץ ישראל זה המקום, כי מציון תצא תורה דבר השם בירושלים. כל זמן שהיינו בגולה, אז הקדוש ברוך הוא שמר עלינו בגולה גם ככה. ולכן באמת בגולה זלזלו קצת מחדש. לא היה להם ברירה, במזרח אירופה הקלו בזה, אמרו שזה גודל אצל גוי, הם הקלו בחדש. לא כולם החמירו באיסור חדש בחוץ לארץ. עכשיו, כשחזרנו לארץ ישראל, אנחנו כבר יותר ויותר נזהרים באיסור חדש, גם בחוץ לארץ, כיוון שאפשר להתגבר על זה, אבל אני חושב שיש בזה מן הסמליות, שהאיסור חדש היום מתחיל להתקבל יותר ויותר בציבור, בכללות. כי המדינה, זאת אומרת, סמכו על הדעות שהיא ממש דעות יחידיות בחוץ לארץ לגבי איסור חדש. אבל עצם הדבר שאיסור חדש הוא שייך גם ליהודי חוץ לארץ, זה כאילו בא להזכיר לנו שהכל תלוי בארץ ישראל. רב, האיסור עכשיו למעשה זה מה-16 מתחיל. לא, הכוונה, מה שגדל לפני 16 בניסן. לא, אסור, ההיתר מתחיל מ-16. כל מה שכבר צמח. בגלל יוחנן בזכאי, נכון, מה זה צוקה? לא, זה ביום אחד, אם בבוקר או בערב, זה הכל. רבי יוחנן בזכאי דיבר על מהבוקר עד הערב אסור, אבל זה כל מה שהוא תיקן, לא יותר. זה נוגע ל-12 שעות, מהבוקר עד הערב. הוא הוסיף עד היום. כל מה שגדל בארץ מפסח שהיה עד היום. כל מה שגדל עד פסח. מפסח שהיה. לא חשוב, כן. אז כל, זה? מה שהיה באדמה צומח, עבר עליו פסח נהיה מותר. מה שזורים אחרי פסח, צריך לחכות עד פסח של שנה הבאה. רב דאורייתא, כשאין בית המקדש, את ההיתר לאכול את ה... זה כבר היה בבוקר. מהשקיעה, נכון? לא מהשקיעה, מהקורבן. לא, מהקורבן, כשיש בית המקדש, כשאין. כשאין, אז צריך לחכות, אז יש מחלוקת עם זה. בגמרא, בהתחלה חשבנו שבבוקר מותר. אז בא רבי יוחנן זכאי ואמר לו, רק בערב מותר. אבל בסוף הגמרא אומרת, התקין ודרש, שמדאורייתא זה באמת. זה לא רק תקנה שלו של החמיר, אלא הוא לימד אותנו שזה אסור כל היום. זה נוגע ל-12 שעות בלבד. אם 12 שעות קודם הותר לכל או רק צריך לחכות עד הלילה. על כל פנים, זה מלמד אותנו על חשיבות ארץ ישראל. זה הסבר שלי. למה צריך לספור עומר? כדי לזכור את חשיבות ארץ ישראל. עכשיו, אנחנו בעמוד 18 נדבר קצת על הנושא הזה של הכנה. אילו קירבנו להר סיני ולא נתנו את התורה, דיינו. כך אמרנו בליל הסדר. אילו קירבנו להר סיני ולא נתנו את התורה,
מה זה שווה? אם לא, אם אנחנו לא קיבלנו את התורה, אז מה, עשינו טיול יפה להר סיני. מה הכוונה, אילו קיבלנו להר סיני ולא נתנו את התורה? פה אנחנו רואים כמה חשובה ההכנה. כתוב בתורה, אם בזאת לא תשמעו לי והלכתם איתי בקרי והלכתם לכם חמת קרי. הרמב"ן לומד מה זה הלכתם בקרי, במקריות, ארעיות, בלי הכנה קודמת. למה אנחנו מברכים לפני כל מצווה שעושים? אחד הסיבות הוא להודות לקדוש ברוך הוא, לדעת שזה לא עול למצוות אלא תודה לקדוש ברוך הוא שנתת לו את המצווה. אבל חוץ מזה, הם אומרים וכידו, צריך להיכנס למצווה מתוך הכנה, מתוך התבוננות, לא ליפול לתוך המצוות. גם אריזל אומר שהכנה למצווה יש בה נקודה מסוימת שהיא יותר מהמצווה עצמה. ככה לומד האריזה, ואני מביא ראייה מהגמרא בשבת, אמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממיתה בדרך מצווה, אדם מתפלל על החיים, לא, אדם לא מתפלל על מותו, מה כאן המשמעות של התפילה הזאת? משאלתו של רבי יוסי הייתה לחתום את חייו ברגע נעלה ביותר, ומצא זאת, מה הרגע הכי חשוב בחיים? דרך מצווה, לא המצווה עצמה אלא דרך מצווה, מכאן ראייה, שיש בדרך המצווה עוד יותר מהמצווה, כי אחרת למה לא התפלל למות בתוך מצווה, למה הוא התפלל למות בדרך מצווה? אלא מכאן שדרך מצווה יש לה מבחינות מסוימת יותר מהמצווה גופה. ולכן גם הגמרא אומרת בשבת קמ"ו, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו אמתם, לא כתוב שקיבלו תורה, אלא עצם הדבר שעמדו בהר סיני, ההכנה כבר זיכתה אותם במעלה כל כך גבוהה, שתקנו כבר את חטא אדם הראשון, לכן היו רואים לקבל את התורה. הם הגיעו למדרגה גבוהה מאוד, בהכנה לבד, לכן אנחנו אומרים, אילו קרבנו להר סיני ואפילו חלילה לא נתן לנו את התורה, גם יש לנו בזה מדרגות גבוהות מאוד, גם היה כדאי. כי ההגעה להר סיני לבד, הביא אותנו למדרגות גבוהות מאוד. מה עם ההכנות? ההכנה העיקרית היא ענווה. ענווה, למה? כי אדם שהוא ענב, אז הוא מקבל עליו עול מלכות שמיים. אחרת יש בגמרא כתוב ככה, שמי שבעל גאווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בכפה אחת. הוא לא נכנע לפני הקדוש ברוך הוא, בעל גאווה, הוא מתגאה גם על הקדוש ברוך הוא, הוא לא מקבל עליו. עוד דבר, ענב הוא מחובר אל הציבור. הוא מקבל את השותפות. מי שבעל גאווה, מי שיעיר הגמרא אומרת, אפילו על אנשי ביתו לא מסתדר. גם בבית, אפילו עם אשתו יש, הוא לא מסתדר, מי שבעל גאווה. מי שבעל גאווה אפילו עם אשתו לא. בבית הוא לא מסתדר. זאת אומרת, ענווה גורמת אחדות, והתורה צריכה להיות לאומה כולה, לאחדות. ויחן ישראל כאיש אחד כלב אחד, לכן צריך את הענווה. ולכן כתוב משה קיבל תורה מסיני, ולא כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן תורה למשה, אלא משה קיבל תורה מסיני. קודם היה צריך להיות משה שראוי לקבל תורה, ולמה מסיני? לא כתוב מהקדוש ברוך הוא, כי סיני מסמל לנו את מידת הענווה. וזה חשוב כאן גם לדעת, ענווה גם מביאה ליראת שמיים. אז וההכנה, עוד נקודה שאני חושב שכדאי לציין אותה, מה שהמקובל, רשש הרבי אומר, כפי שאדם מתנהג בספירת העומר, ככה תיראה השנה, כל השנה שלו. למה? כי זה הכנה לקבלת התורה, כי איך שהוא מקבל את התורה בחג השבועות, אז הכנה לחג השבועות היא למעשה הכנה לקבל את התורה שלו, וזה משפיע על כל השנה כולה שלו. אז פה אני מצטט את הקטע שלם ארוך, אתם רואים כמה ארוך הקטע הזה בעמוד 19 מהבאר היטב. הבאר היטב זה תמצית של הפוסקים. מסביב לשולחן ערוך יש פירוש שנקרא באר היטב. מה זה באר היטב? זה תמצית של המגן אברהם והתז, אור החיים ביורד עזה של השח והתז. זה תמצית. פעם אחת שופך עריכות רבה מאוד, כנראה הוא ראה את זה דבר כל כך נחוץ. בהלכות שבועות הוא יצא מגדרו וכותב עריכות רבה מאוד. מה הוא כותב? ככה. עיין מגן אברהם,
במה שכתב, דלכולם ניתנה תורה ביום נולד בספירה. הוא מסביר, כבר דיברנו על זה קצת בפעמים הקודמות, שהתורה ניתנה ביום ה-51 ולא כמו אצלנו ששבוע זה ביום ה-50. אז השאלה היא, למה קבע השם יתברך חג השבועות לדורות ביום 50 לספירה? אין שם. וגם חוק יעקב, כן, הוא מרשה בחודשי אגדות, עכשיו הוא מביא את זה כדי להסביר לנו את זה. מסכת עבודה זרה דף ג' בסוגי השמיים וארץ רגים בעדותה, מקשה גם בקושי הזו, הוא מתרץ שם, לכוונת השם יתברך בזה, להורות דירת חטא קודמת למחוכמה במעלה או בזמן. על פי זה אמרתי שזה כוונת רבי יוסף, ביום עד עשרת, בחג השבועות אמר רבי יוסף, עבידו לי איגדה טילטה. רבי יוסף, במחמת שמחתו הגדולה, בחג השבועות, שהוא זכה להיות רבי יוסף, לקבל את המעלה הגדולה של המורה, רבי יוסף, תלמיד חכם, צדיק, עובד השם, ביקש להפגין את השמחה שלו על ידי שיעשו את תפשיל מיוחד. התפשיל מיוחד בזמנם היה עגל ששליש גידולו, איגדה טילטה, שעשו לו עגל משובח לכבוד היום. אמר, למה? אילה והוא יאמר כמה יוסף יקבל בשוקה. אם לא היה חג השבועות, שואל הבארתב, ראוי לדגדג בו טובה, מה זה הלשון אילה והוא יאמר מדק הגרים, מה זה תלוי ביום, היה צריך להגיד את זה תורה, מה זה שמש מה שהיום הוא גורם, היה צריך להגיד אילולי תורה, אילולי מתן תורה ועוד, אילמלא תורה, רק יוסף יקבל בשוקה, אין עולם בכלל. הרי היה עולם חוזר טוב ועוד אחרי שרבי יוסף היה ענב מכל אדם כדמון בסוף סוטה, מי שמת רבי בטלה ענבה. אמר להם רבי יוסף, לא תתנה ענבה ויקנה, אל תאמרו בשביל בטלה ענבה, הרי אני עוד קיים. וכאן הוא מתפאר מחמת נתינת התורה ועדיף משאר אנשים, אין זה מגדר ענבה. ולפי מה שכתבתי הייתה כוונתו כך, במה שאמר אליו הוא יומה, לידוע מה שאמרו חז"ל, ענבה מביאה לידי עירת חטא, ואם כן, רבי יוסף שהייתה לו המעלה שהיה ענב, הייתה לו גם כן המעלה שעירת חטאו קודמת לחוכמתו. זה שאמר ביום עד עשרת, דווקא ביום השבוע, לא סתם, רוצה לומר, ביום החמישי, אז הוא אמר, תסתכלו על היום הזה, אם לא היום החמישים שהקדוש ברוך הוא קבע לדורות דווקא את יום החמישי, אם לא היה חג השבועות ביום החמישים אלא ביום נ"א בספירה, לא היה מוכח, לא היה רואה ליראת חטא קודם לחוכמה במעלה וזמן, ולא היה מעלה שלי כלום, וכמה יוסף יקבל בשוק, אפילו תלמידי חכמים. אבל אתה שחג השבועות הוא ביום החמישים דווקא, אף שמתן תורה האמיתית הייתה ביום חמישים ואחד לספירה, אז קשה הקושייה מדוע, וצריך לתרץ כמו שתראה שאמר, שהיינו להודיע שמעלת העירה קודמת לחוכמה. זה בא העניין הזה. רבי יוסף בא לומר שהכנה לתורה זה להיות ירי שמיים ואיך זה על ידי ענבה. זאת אומרת, ענבה מביאה אותנו ליראת שמיים, ענבה מביאה אותנו לאחדות. אלה שני הדברים הכי חשובים כדי להיות ראוי לקבל תורה. ואיחד ניסה לקיש אחד בלב אחד, אמר הקדוש ברוך הוא הגיע השעה שתן תורה לישראל, ואם אין יראה, אין תורה. זהו. אז צריך להכין את עצמנו, ושני דברים יש לנו שאנחנו עושים זכר לדורות על פגם בהכנה. פגם בהכנה שישנו במתן תורה, היה צריך להעיר אותם, לכן אנחנו עורים כל הלילה. פגם שני, זה לא שלנו, זה של התלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה. לכן אנחנו נוהגים אבלות, כדי לזכור, שני הדברים האלה אנחנו צריכים לזכור כמה חשובה ההכנה. אחד זה הלילה, שאנחנו נשארים כל הלילה כדי להזכיר לנו שישנו אז. דבר שני, אנחנו נהגים אבלות, לזכור את תלמידי רבי עקיבא, כדי לומר לנו, הם לא נהגו כבוד זה בזה, היה חסר להם האחדות בהכנה של מתן תורה, ולכן אין שום בין פסח לעצרת, כדי לזכור לדורות להכין את עצמנו.